בעקבות רצח הרב רזיאל שבח, אישרה היום הממשלה את הסדרת מאחז חוות גלעד שבו התגורר שבח ובסמוך לו נרצח. כך נראו היום הרגעים בהם בישרה השרה רגב למשפחתו של שבח את הבשורה. לא לחינם יעל החליטה, לצערי כן, לשלוח את בית העלמין. הראשון שם, את הקבר הראשון ביישוב. אז הנה, זכיתם וזכינו כולנו. צר לי שזה היה באירוע הקשה הזה לכולנו, אבל כל אחד מאיתנו כנראה בא לעשות תפקיד, וזה היה התפקיד שלכם. אני יודע שהסדרת היישוב הזאת כבר תעשה, ולא רק היישוב הזה, אלא עוד יישובים רבים ביהודה ושומרון. אני מרגישה הכל קרה בצורה כל כך מדויקת וכל כך מכוונת מלמעלה ובליווי מההתחלה ועד הסוף. נקשרנו פה למקום הזה בצורה עוד לפני הרצח, זאת אומרת, המקום הזה בבית שלנו, והאמת יוצאת לאור, כמו שאומרים. יעל שבח, שלום לך. ברכה. יעל, ספרי לנו על הרגעים האלה היום, בהם את מתבשרת על הסדרת מאחז גלעד אחרי רצח בעלך. ראיתם את זה, זה היה ממש הדבר הכי מרגש בעולם. ישבנו דרוכים ומחכים בכניסה לבית, פשוט חיכינו לאיזושהי בשורה שתגיע. זה לקח הרבה יותר זמן ממה שחשבנו, אבל בסוף זה הגיע. היה, וואו, היה אווירה מאוד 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 מתרגשת באוויר. זה היה מאוד מוזר למען האמת, כי ישבנו כזה באותה צורה שבה ישבנו לפני 3 שבועות כזה, רק בנסיבות אחרות, ואי אפשר היה שלא להיזכר ברגעים העצובים האלה של השכול שחווינו פה ושאנחנו מתמודדים איתו יום יום. וכשאת אומרת שהתרגשת, אז מנקרת בראש המחשבה מדוע רזיאל לא זכה לרגע הזה, מדוע הרגע הזה הגיע רק אחרי שהוא נרצח? זה היה, אתה יודע, זו שאלה שעולה כל הזמן, על כל דבר שקורה פה. למה אני, אולי אני אשלח לו הודעה עכשיו, אבל הוא כבר לא פה. זה כל הזמן המחשבה הזאת של איפה הוא, ולמה הוא לא חלק מכל הדבר הזה. אי אפשר שלא להתתמרר מהאנלוגיה הזאת של רצח שווה בנייה. זה משהו שפשוט אי אפשר לחשוב אותו בכלל, ואי אפשר להשוות בין זה לזה. אבל לא הפסקנו להגיד כל הזמן שנחמה אמיתית לא תהיה לנו, כי להחזיר אותו אי אפשר להחזיר אותו, ואת הנעשה אין להשיב, והשם נתן והשם לקח. אבל אנחנו כן יכולים במעט קצת להתנחם במשהו אחר, שהוא בבנייה ובהתיישבות ובחיים חדשים. בתקווה שכל הזמן יהיה בשאיפה לצמיחה ול... יעל, את מצליחה אבל להבין איזה משמעות מעשית יש להחלטה הזו, באמת בניית יישוב חדש, או הצרה שנועדה במידה מסוימת רק להרגיע ככה את הרוחות, לא מעבר לזה. האמת שאני לא יודעת מה השלכות כבדות המשקל שיבואו עם ההכרזה. אני יכולה לתאר לעצמי שאנחנו בתחילת הדרך, ושצפויה לנו דרך ארוכה מאוד. אבל אם יש משפט שליווה אותנו מאוד השבוע ובכלל מאז הרצח, זה שאנחנו ביחד בסיפור הזה. והביחד שלו אני מדברת זה כל קהילת חוות גלעד, וכל המשפחה שלי. והתחושה של הביחד כרגע היא באמת המעטפת הנכונה ביותר, ואנחנו עומדים וצפויים לכל אתגר שיבוא בית השם. כן, אני רוצה לשאול אותך לסיום, כי במקביל אנחנו שומעים בסוף השבוע על מעצר של חשוד נוסף במעורבות ברצח בעלך. את מעודכנת, עוקבת, מתעדכנת? האמת שאני מתעדכנת ברמה ביטחונית ופחות ברמה אישית נקמנית. אני שמעתי על זה, אני מברכת את כוחות הביטחון מאוד על כל הפעולות שלהם. אני חושבת שזה מעשה ראוי ונכון, ומחבל לא יכול להסתובב חופשי, מחבל הוא בן מוות. ואני פשוט מקווה שזה ייגמר בצורה הטובה ביותר ובלי פגיעה באף אחד ובלי עוד אוצרות גדולים שילכו לנו לאיבוד בגלל איזה מחבלים צוררים. Okay. יעל שבח, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. תודה רבה, יעל. תודה לך. כל טוב.